לתת לו תנועה? כן, אתה יודע אם לאט לאט נראה? בואי רות, קדימה. אם נראה מי ייקח אותנו לאופנוע. שב, שב חמוד, שב. את לשבת כאן? את לשבת כאן? לא. לא. את לשבת נומי? וכאן את יודעת רות למעלה. יו! איזה כיף. אורי. אתה נסוע קצת? לא. עכשיו אורי יעלה, תעלה, תרים אותו, תרים אותו. שב, תח לו רק את הרגליים שהוא... לא, הוא דווקא לא אוהב קסדה. תגיד חשוב, במצב שלה היא רק צריכה להגיד תודה לאלוהים שהיא לא חתיכה כל יום והיא יפה. ראית איזה יופי? זה רק הולך ומשתפר. כן, היא צצקה לא קטנה, והצחקה את זה. אני רק עושה הצגות של תסקיל. כן, אני לא מבין איך היא לא יוצאת מהסטייל הזה עוד. מה? שמירב מספרת איך שהיא נקטעה את ה... מירב הרי נקטעת לי את הבית כמה פעמים. קצת את הכסף הזה, אז אמרת לנו, יאללה, בואי תנקי. כי היא אומרת, אני רוצה לעבוד איתך, והייתה לי מישהי קבועה. אז זה יפי טעי ומירב נקנתם. רותי. אני צריכה לראות את התגובה של הדואר. מה? תסתכלי. אני בחיים לא אנקה בשביל כסף וזה. תסתכלי, רות. תסתכלי עליי. רותי. היי.